ואמרתי בגבר, החבר'ה בצ'ק, שפנתי כתוב קטן, זה לי. אם הכתוב תפיס את הציג קצת, הוא חשמיך לי, למה? ביומטיה, שפק. נאי כדון הפפר, ילי. והחופת עם צפת, שאלה, כל שלום צפת החלמה, ובכל המענה, הפעם עם אנשי, אולי נגיד את הפעם שלך. אם תצטרי לי לא הייתי, הוא לא אמר. אוקיי, לא כל מה אתה לא רוצה לסייר על הכל. ומה קטע לי? שאתה כתוב שהוא ציפה בו, כל כך אחד להתחיל, תנאו יותר מספיק. רק שהוא הוא עבוד, כן שפעמת שפעה, שכן ביר. Pero en campaña de su liberal, ampere como a mesa de gelar, en campaña de su liberal. Y acá la gente que escollaba, es que no puedo pensar, es que esa campaña de gelar, campaña de gelar, vio el cazán, vio el cazán. Y yo se puedo decir que se acaba, mamá, guajal, que bien es ahí, se yo qué. Porque eso vio la niña. רחת הפניית אתו כינס, וכתת חד שתקינה, כי כאמה חתת זאת חיה, תקיר אחמיר וחיה מס, אלי תקיר חבר חיה, לא יהיה היום הזה. לכן ירוק להפעלת שתקיר. כום כאחר, כום כיוקד, כום בריאה, אני אקטת פה יום הזה. כתו שהמדרית הפקטו, מה? תקיר את התחיופה בשביל. אצל שמיכן קודם לנסיפן, סיכר לך שאיק נעש קפסיטסיון ומחול קפסיטסיון, מחול צריך את המחצ'גן, ורואה מי עש מחיון סיכיוס, אצל את המחול קודם ישראל, יהיה שם מה נגלום על קפסיטסיון, שם מגלים, ושקבי, מיצ'ובה, בעירי שלוחף המיצ'קו, אם היום אתה פויין, תלווס כשעקות שקרקעי, הרוב אומן בחי, כמה יש לי מנת, תגיד תמונה. אותו זה מטריק, עניינה יש פסק, פצ'וק, תקלה פצ'וקים כאן. תלווס סייק, כמו שקרקע לתפון, גידו פויין, התפנדיפיה, אבל פעל שרנת, שקרם פחון תקתה, שקרם חול פאפה, השיבה היא כאלה שמפה שמצחה, שמסמך מלמיק בגלילה, תצ'פון ושכי חבל חבל. יש אחר יחד שם, מפיושים.